מה אתה חושב שחבר הכנסת צריך לעשות כשהוא נחשף למצב הזה של קצירת איברים, אפילו שזה מקומו רחוק מאוד? כששמעת על הנושא הזה, כשלמדתי אותו לעומק, מצאתי לנכון שאכן יש מקום להפנות תשומת ליבה של ממשלת סין, שאכן הם מבצעים דברים המנוגדים לחוק הבינלאומי, הפוגעים בצורה קשה ביותר בזכות אדם, ועל כן יש צורך חיוני מאוד ומיידי מאוד להפסיק את הפעולות האלה ולתת לאנשים האלה לחיות כשאר האנשים ואזרחי סין. ממשלת סין מתכחשת לכל העניין. איך אתה השתכנעת שאכן זה קורה? לא, לא, אני לא מדבר על זה שהשתכנעתי, אני מדבר על עצמך המידע שהובא לידיעתי. אכן יש מקום לבדוק את הנושא הזה, לחקור את זה, את הנושא הזה לעומק, ואני אפילו ממליץ בפני ממשלת סין לתת לגופים בינלאומיים עצמאיים לבוא, לבדוק את הסוגיה הזאת לעומק, ולהגיע למסקנות. אם יש דברים מהסוג הזה, סין צריכה להפסיק אותם. אם אין, אז זה האינטרס העליון של ממשלת סין, להוכיח שאכן דברים כאלה לא קורים. אבל מה שקורה היום, שיש כל כך הרבה סימני שאלה, צריכים להשיב עליהם. וזאת החובה של ממשלת סין, להשיב על הנתונים שמתפרסמים לעתים קרובות בכל רחבי העולם, והנתונים האלה הם מבוססים בצורה כזאת או אחרת. ועל כן זה האינטרס של ממשלת סין, להוכיח את ההפך הגמור. ויש האומרים, הנראייך הקודמים, שבסך הכל סין רחוקה ויש לנו מספיק צרות משלנו, מה אתה עונה על... לא, לא, אני חושב שהנושא של זכות אדם הוא חוצה גבולות. העולם היום הפך למעין חדר קטן מאוד. כל מה שקורה בזווית כזאת או אחרת, יכולים לראות את זה על מסך של טלוויזיה, על מסך של אינטרנט וכו'. ועל כן, כל בני אדם, זאת לפי דעתי, זאת האמונה שלי אפילו כאיסלאמיסט, כאדם שמאמין באסלאם כדרך של חיים. זכויות אדם, בני אדם הם שווים, ללא הבדל גזע, מין, לאום ורקע אתני. ועל כן התייחסותי לאדם שחי בסין חייב להיות שווה להתייחסותי לאדם שנמצא בפלסטין או בישראל או בכל מקום אחר. ועל כן הנושא של זכויות האדם הוא נושא שחייב להישאר בבסיס ההתעניינות של כולנו כחברה אנושית, וצריכים לדאוג. אם פוגעים שם, אז יבוא יום שיפגעו גם כאן. ועל כן כולנו צריכים להתאחד מאחורי הדבר הזה, הקדוש בעיניי, שהוא זכות כל אדם לחיות בביטחון מלא, בשלימות מלאה, בבריאות מלאה, עם זכויות מלאות, גם זכויות של פרטים וגם זכויות של קולקטיב. ויש ערים בישראל שעשו הסכם של עיר תאומה עם עיר בסין שבה יודעים שיש, זאת אומרת, אלה שטוענים את זה, שיש שם הפרות זכויות אדם מאוד מאוד קשות, אתה חושב שישראל... אני באופן אישי אינני גוף חוקר, ועל כן אני מדבר באופן כללי. אני אומר דבר פשוט מאוד, להקים יחסים זה בסדר גמור, להחליף דעות זה בסדר גמור, לחזק יחסים זה בסדר גמור. אין שום ספק, העולם, כפי שאמרתי, הפך למעין מקום קטן אחד, והיחסים בין מדינות הפכו ליחסים ללא גבולות, על אף שגבולות קיימים בין מדינות, אבל זה לא אומר בהכרח שצריכים להתעלם מבעיות כאלה או אחרות. למה אני דווקא מתייחס לסוגיה הזאת בחובד משקל או משנה תוקף? היות ואני כפלסטיני, הם בתוך ישראל והם עמי הפלסטיני מצד השני של המתרס, סובל קשות מהכיבוש הישראלי. ועל כן, אם אני אבדיל בין דם לדם, בין זכות לזכות אחרת, אני פשוט מאוד משקל לעצמי. ועל כן, אני צריך לדאוג הן לזכותו של העם הפלסטיני, באותה מידה שאני דואג לכל אדם שסובל בכל רחבי העולם, ללא הבדל דם. הזכות היא זכות לגיטימית של כולנו, ועל כן, כדי שיהיה שלם עם עצמי, וכדי שיוכל לפנות לאחרים בצורה, בגאווה, עם ראש מורם, אני צריך להגיד, אני לא מבדיל בין זכות לזכות, בין דם לדם. כל אדם עשוק, כל אדם שנתקל בבעיות, שנחשף להתנכלויות של מדינות או גופים מסוימים או ארגונים מסוימים, צריכים לעמוד לימינו בכל הכוח שיש לנו.